שלום לכולם, מדבר ברק, מאתר TechSchool, לימודי מחשבים אונליין. היום אני רוצה לדבר איתכם על מה התקלה שלך. הרבה אנשים בווינדוס 8 רוצים לשנות את שפת הממשק משתמש שלהם, זאת אומרת, כל זה, מהשפה הנוכחית שלהם, למשל, משפה אנגלית לשפת האם שלהם, לשפה עברית. אז מה עושים? בואו נראה. לוחצים על התחל, לאחר מכן לוח הבקרה, פה אני משנה לקטגוריה, אני בוחר בשעון, שפה ואזור, שפה. למעשה כאן אתם רואים שאני הוספתי ידנית כל מיני שפות. אני יכול להמשיך להוסיף שפות על ידי הוספה כאן של שפה ולחוץ על הוסף, אבל זה לא מה שיביא לי את השפת ממשק משתמש שלי שתשתנה. מה אני יכול לעשות כדי ששפת הממשק משתמש שלי תשתנה? אני קודם כל מוסיף שפה, לוחץ הוספת שפה, בוחר איזושהי שפה ולוחץ הוסף. לאחר מכן אני למשל רוצה ששפת התצוגה תהיה אנגלית או ערבית, לא משנה מה. אני הולך לכאן, כמובן לאחר שהורדתי, לאחר שהוספתי את השפה, אני הולך לאפשרויות, וכאן אני לוחץ הורד ועדכן ערכת שפה. ברגע שאני מתקין את ערכת השפה, למעשה אני יוכל לבחור איזה שפת ממשק תהיה לי בווינדוז, האם זה יהיה עברית, או למעשה ההתחל יהיה בצד שמאל וזה יהיה אנגלית. זה הכל למעשה, קל ופשוט. זהו, אני מקווה שנהניתם, אני הייתי ברק מאתר TechSchool, לימודי מחשבים אונליין. אם אתם רוצים להירשם לאתר ולקבל עדכונים על כל מדריך שיוצא, אתם מוזמנים ללחוץ על ההרשמה כאן, בכפתור, או על סאבסקרייב או על להירשם ביוטיוב. תודה לכם שהאזנתם, שיהיה לכם סוף שבוע טוב.